ברשתות החברתיות, ואיך אפשר בלי עורך דין שי ארז, היבטים משפטיים בשיווק דיגיטלי. המיקרופון שלכם, קחו זמנים. צהריים טובים לכולם. תחום השיווק באינטרנט השיווק באינטרנט הוא קרוב לכולנו. השיווק באינטרנט הולך ומקבל חלק השיווק באינטרנט, תקציבי הפרסום והשיווק של כל בעלי העסקים הולך וגדל בשנים האחרונות, ובשנה האחרונה בעיקר בקצב בלתי רגיל. היום קרוב ל-35-40% מהתקציבים, ואפילו התקציבים הגדולים, מגיעים לענף השיווק באינטרנט. לכן זה מחויב המציאות גם לבעלי עסקים גדולים, ובוודאי לעסקים קטנים ובינוניים, משום שהעלויות של השיווק באינטרנט, שיש להם אפקט הרבה מאוד רחב, במס פרודקשן מאוד מאוד גדול, ובעלויות שאין להשוות אותם לתקציבי הפרסום במדיות האחרות, כמו טלוויזיה ועיתונות, שהם באמת תקציבי עתק. יחד עם זאת, דווקא האינטרנט מאפשר להציג במדיות החדשות תהליכים וכלים ומוצרים ושירותים שהם באמת מאפשרים מערכת מאוד מאוד רחבה של חשיפה שיווקית. אני מייסדת והבעלים והמנהלת של פורטל האינטרנט לעסקים ביסטק. ביסטק זה פורטל שהוקם כבר לפני 10 שנים כשהגיע האינטרנט לעולם העסקי, וכבר אז זיהיתי שזו זירה מאוד מאוד מעניינת להפגיש בין בעלי עסקים שרוצים לחשוף את השירותים שלהם לבין צרכני המידע. היום הפורטל משרת גם את צרכני המידע. אתם כבעלי עסקים שמעתם היום הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד אינפורמציה, שירותים פיננסיים, שירותים של משאבי אנוש, ספקים, מידע, תכנים. אנחנו בפורטל במשך 10 השנים צוברים ואוספים ומרכזים ומנתחים עבורכם את המידע ומייצגים אותו בצורה של מתחמים לפי תחומים עסקיים ומספקים עבורכם את המידע הזה. במקביל, בשנה האחרונה אנחנו גם פיתחנו את הפורטל כמערכת לשיווק רב ערוצי, כאשר בפורטל אחד, במערכת אחת, אנחנו נותנים ייצוג לכל המדיות. אנחנו הכנסנו מערכת של סרטונים שזה מקביל ליוטיוב, מסוג של ביס טיווי. אנחנו הכנסנו מערכת של מבצעים כמו ביס קופון. אנחנו מאפשרים לכל עסק לייצג את עצמו במסגרת של כתבות, מגזין שיווקיות. אנחנו מאפשרים לכל בעל עסק לפתוח לעצמו כרטיס מיני סייט שכולל את כל המידע ומרכז בהיקף של 360 מעלות, כמעט את כל ערוצי המדיה בתחנה שיווקית אחת. כמי שחוותה ונמצאת במוקד העשייה השיווקית, נתקלתי בהרבה מאוד נושאים וחידושים שהם בעולם הזה, ולכן הזמנו היום באמת את המומחים מהשורה הראשונה, שכל אחד ייצג פה תחום תוכן מסוים שהוא אחד המרכיבים שבונים לנו את העולם הזה. אני אציג את המשתתפים בפאנל. יוסי כהן, מומחה לפסיכולוגיה שיווקית. עומר ליברמן, שהוא מומחה לדיבורים אלקטרוניים, שזה אחד הכלים להפצת המידע.
עורך דין שי ארז, שבאמת יעלה סוגיות מדהימות שלכולנו, כבעלי עסקים ובעלי אתרים, אנחנו אפילו לא יודעים לאיזה סכנות אנחנו נכנסים, בעצם זה שיש לנו פורטל עוד לפני שהתחלנו לעשות בו משהו, ואנחנו לא יודעים מה, וגם איך אנחנו יכולים להתגונן בפני התהליכים האלה. זוהר עמיהוד, שהוא המומחה מספר אחד בארץ לקידום במנועי חיפוש, ומיכל וולפמן, שהיא אחת המומחיות המובילות בתחום של שיווק ברשתות חברתיות, פייסבוק, לינקדאין, איך אפשר בלי. אנחנו נתחיל עם סבב של שאלות, כל אחד יציג את הנושא שלו כדי שנעשה את זה יעיל ובקיצור. נתחיל עם יוסי. כמומחה לפסיכולוגיה שיווקית, מה הם לפי דעתך המגמות החדשות בתחום, ומה הם הגורמים הפסיכולוגיים המשפיעים בתהליך? שלום. שמעתם פה היום הרבה מידע שהיה מאוד מעניין, בחלקו בעיניי מאוד מסוכן, לא נכון. איך שיבואו אותי לבמה כבר אני מתחיל. המקום שלנו כבעלי עסקים קטנים ובינוניים, בכלל, פה בארץ ופה בעולם, במחקרים שלי, אנחנו די דומים למה שקורה בעולם. אנחנו לא מיוחדים בעניין הזה, למרות שאנחנו אוהבים להרגיש מיוחדים. יש עניין שצריך לתת לו דגש לפני כל הדברים האחרים, ושם אף אחד לא אוהב לגעת במקום הזה. העניין הוא מה אנחנו אומרים. מה אנחנו אומרים זה עצם הדבר. מחקרים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, כמו שאמרתי, לא רק בישראל, בכל העולם, מוכיחים שבעצם כישלון עסקים קטנים בינוניים נופל על דבר אחד, וזה השיווק. זה המרכיב הגדול, החשוב ביותר. אוקיי? והכישלון שם הוא בעיקר בגלל מה שאנחנו אומרים. איך שאנחנו אומרים את זה, המקום של השיווק הוא גם חשוב מאוד, אבל מה שאנחנו אומרים זה הדבר שיגרום לכם לסגור או להמשיך ולסגסג. אז מה אנחנו אומרים? תראו, אם אני אקח עכשיו, יש לי כמה דקות? 2-3? דקה? אם אני אקח עכשיו, יש פה בעלי עסקים, שהם הבעלי העסקים עצמם, שהם עובדים בתוך העסק, שירימו ידיים? אוקיי. יש לכם חצי דקה. אני רוצה שתרשמו לי על פתק, אוקיי? גם כבוד השר יכול לרשום את הפסקות שלו, שזה קשור למפלגה, זה גם סוג של אמירה, עסק. תרשמו לי מספר סיבות שבגינם יקנו אצלכם, יבואו אליכם ולא ילכו למתחרה. יש לכם חצי דקה. תרשמו, אני רוצה לראות שאתם רושמים. יש כאלה שאולי מכירים, כי הדבר השני שלא הציגו פה בבמה זה שאני בעצם מנטליסט, אני יודע לקרוא מחשבות. ותכף תראו מה יצא מהתרגיל הזה. רשמתם? כן. אוקיי. אז עכשיו, גם בהרצאות שלי וגם בסדנאות שלי, מה שקורה זה שאתם רשמתם את הדברים הבאים, אוקיי? תגידו לי אם אני רחוק מהמציאות, אוקיי? איכות, שירות, אמינות ומחיר. אוקיי, בסדר. יש אחד שהוסיף לזה שהוא קרוב ללקוחות, זמינות, ואחד רשם שהם היחידים שעושים את זה, וזה בסדר, זה קורה בכל קבוצה. אבל אם אנחנו מסתכלים על רוב המסרים היום בעולם, אז אנחנו רואים שבעצם בעלי העסקים הקטנים והבינוניים בעיקר ידברו על שירות, איכות, אמינות ומחיר, אוקיי? יש פה טעות קריטית, אנחנו לא יכולים לבנות תפיסה, אמירה, קהל ייחודי, משיכה, על ידי מושגים שהם מושגים גנריים, אוקיי? שירות בעיניי, שאני הייתי הרבה שנים בלונדון, שונה מאשר שירות שמגדיר הבחור שיושב פה לידי. אמינות זה משהו שהוא ברמה הפרשנית שלי, זאת אומרת, כל אותן אמירות הן סובייקטיביות. האינטרנט לא שונה בעניין הזה, למרות שהוא מייצג סוג שונה של מה שנקרא פסיכולוגיה התנהגותית של הצרכן, הוא לא שונה, גם שם האמירות הן גנריות, רוב בעלי העסקים הקטנים בינוניים יגידו באתר שלהם אותם דברים כמו עסקים אחרים,
צריך להפסיק עם זה. צריך למצוא את המקום שבו אתם שונים. זה דורש חשיבה אדירה. וזה החלק הקריטי של העניין. החלק השני זה העשייה. היום יש חברות בעולם כמו אודסק ומרקט פלייס וקרייזי אג שמאפשרים לעסקים קטנים בינוניים באינטרנט להיות שווים, גדולים, עצומים, פעילים, לפחות כמוהם. העלות היא זניחה לחלוטין. אנחנו יכולים לתת מענה למה שעושים החברות הגדולות, והצרכן האינטרנטי מעדיף עסקים שהם ממוקדים והם נבראו בעולם האינטרנטי, לאו דווקא בעולם החיצוני. תודה רבה ליוסי. אנחנו נעבור לעומר ליברמן ממנכ"ל פולסים, שידבר איתנו על הפצת מסרים ללקוחות ולרשימות תפוצה. עומר, בבקשה. היום, בעידן הטכנולוגי, מאוד חשוב להעביר את המסר ללקוחות שלכם. כי הלקוחות שלכם זה הלקוחות שיקנו ממכם עוד ועוד ועוד, ואם תתנו את המסרים הנכונים ובדרך הנכונה, הם יוסיפו ויקנו עוד דברים. לעסקים קטנים יותר קשה היום להעביר את המסרים האלה, מכיוון שאין להם מחלקת אינטראקטיב, והם לא יודעים איך לחתוך את הניוזלטר שלהם, ואיפה לעשות משורת עושה. והיום בחברת פולסים אנחנו גם פיתחנו מערכת שעוזרת לעסקים קטנים ליצור ניוזלטרים בממש 30 שניות. 30 שניות יש לכם ניוזלטר. והזמן היום שזה חוסך לכם הופך את כל הפעילות של ההגעה ללקוחות להרבה יותר נגישה. היום כשאנחנו שולחים את המידע שלנו ללקוחות, צריך לגרום להם לסוג של אינטראקציה. האינטראקציה מתבצעת בעולם של הדיבור בצורה מאוד מדעית. דבר ראשון, מורים מי שולח להם. ברגע שמורים מי שולח להם, הם יודעים שהם רוצים להמשיך לקרוא. אחרי זה הם מגיעים לשורת הנושא שלהם. שורת הנושא שלהם זה השורה הכי חשובה במייל, ולפיה זה 2 שניות של התגובה. אחרי זה, מי שיודע, לכל האוטלוקים, יש 30% עליונים, שנקראים preview pen, שזה החלק העליון של מה שהבן אדם רואה. רק אחרי שהוא עובר את התהליכים האלה, הוא נכנס לתוך הדיבור שלו, ומחליט האם הוא מתעניין בכלל. אחרי זה כמובן יש את הצורך בלפתוח תמונות, ואחרי זה יש את הצורך בתגובה של הלינקים ובתוך המידע. אבל כדי ליצור את התגובה הראשונית, אנחנו צריכים שהשורת נושא שלנו תהיה מאוד מושכת ומאוד אפקטיבית. איך אנחנו יוצרים שורת נושא מושכת ואפקטיבית? מישהו יודע? אוקיי, שורת נושא של דיבור צריכה להיות מאוד מאוד קצרה, מאוד לעניין, ולהעביר את המסר בפחות מ-40 תווים. הדבר שאנשים לא יודעים שהגבלת זמן בשורת נושא היא דבר מאוד איכותי, כי ברגע שאתה מגביל את הזמן של הבן אדם, אז הוא יותר רוצה להיכנס. למשל, אם נגיד ההרשמה לכנס היא עד תאריך X, יותר אנשים ייכנסו וירשמו לכנס. הדרך אחרי זה להגביר את הפתיחה זה על ידי קריאטיב טוב. כל הנושא של תוכן שיווקי. ברגע שהבן אדם רואה את הכיתוב שלך ומה שאתה מעביר לו, הוא יותר נכנס. ברגע שאתה מספר סיפור, הוא נכנס לתוך הניוזלטר שלך וממשיך לקרוא אותו. האפשרות של אפקטיביות וההגברה של האפקטיביות והמכירתיות היא פשוט מאוד כדי ליצור את התוכן הכי מתאים לאנשים שלכם. תודה רבה. אנחנו נעבור לזוהר עמיהוד. אנחנו נשאיר את האפריטיב של העורך דין, כי זה דברים באמת מאוד מעניינים, אבל הם קצת מחוץ לתהליך השיווקי. אז זוהר, ואחר כך מיכל, ואחר כך נחזור. בבקשה, זוהר. תודה לפורום, ואני חושב שיוסי פתח נהדר. אני אבל הייתי הולך לצד אחד לפני זה. בעלי עסקים קטנים, בין אם היא קוסמטיקאית או היא ציירת או עושה תכשיטים, אומרת, אוקיי, למדתי, יש לי מקצוע, יש לי עכשיו תעודה, אני אפתח את העסק ולקוחות יגיעו. וזה לא קורה. אותו דבר אנשים בעלי עסקים חושבים שאני אפתח אתר באינטרנט, ולא חשוב אם הוא וורדפרס, ג'ומלה, דרופל או במקום אחר, ולקוחות יגיעו. ואני חוזר למה שיוסי אמר, חבר'ה, תשקיעו בשיווק. והשיווק שלכם צריך א' לבדל אתכם מאחרים, מהרבה אחרים בתחומכם, כי יש הרבה קוסמטיקאיות והרבה תכשיטנים, והרבה ציירים, והרבה מתחומכם, אתם כנראה לא היחידים.
אז תוודאו את עצמכם, אבל תערכו פעילות שיווקית. והאינטרנט, זה לא בגלל שהאינטרנט קיימת, אתם צריכים להגיע לאינטרנט. זאת לא הסיבה, זאת לא סיבה מספיק טובה. הסיבה שאתם נמצאים באינטרנט היא שהלקוחות שלכם נמצאים באינטרנט. ואם הם נמצאים בפייסבוק, כמו שמיכל אחר כך תאמר לכם, אז שם אתם צריכים להיות. אם הם נמצאים בלינקדין, שם אתם צריכים להיות. אם הם משתתפים בפורומים, בבלוגים, הם קוראים אתרים מסוימים, שם אתם צריכים להיות כדי להביא אותם משם לאתר שלכם. ואני שומע הרבה בעלי עסקים מביניכם שאומרים למה להשקיע באתר, אני הרי יכול לפתוח דף בפייסבוק או דף במקום אחר. אז אני אומר לכם שזאת טעות, ואתם צריכים לפתוח נכס, אתר זה נכס, שיהיה בבעלותכם המלאה, לא תחת פייסבוק, לא תחת טוויטר, לא תחת חברה כזאת או אחרת, אלא תחת השם שלכם, הדומיין שלכם, שמשם, לשם אתם תוכלו להביא את הלקוחות שלכם פעם ראשונה ופעם נוספת בעזרת רשימות הדיבור שהזכיר פה ידידי עומר, שזה בהחלט כלי כדי להחזיר את הלקוחות אליכם לאתר. כי אתם לא רוצים את הלקוח פעם אחת, אתם רוצים אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז התהליך השיווקי באינטרנט צריך להיות שאתם בונים לכם את הנכס שלכם, אתם משקיעים בשיווק, בהבאת הלקוחות אליכם לעסק, בלקיחת הפרטים שלהם, במקרה זה האימייל או ה-SMS כדי לחזור אליהם, בין אם אתם שולחים להם SMS או שולחים להם דיוור כדי להביא אותם לאתר. וברגע שהם ירצו את השירות, הם כבר יכירו אתכם. אבל בשביל זה צריכים להשקיע. לא מספיק המקצוע, אלא צריך גם להשקיע בשיווק. תודה לזוהר. חבל שאין לנו יותר זמן, כי לזוהר יש הרבה מאוד טיפים מדהימים על נושא של שיווק באינטרנט, אבל נשאיר את זה לכנס הבא. מיכל, בבקשה, רשתות חברתיות. אז אני בעצם מסכימה עם כל מה שנאמר, ובעצם מה היה לנו פה? היה לנו רשימות תפוצה, יש לנו אתר אינטרנט, ומה שנותר זה רשתות חברתיות, שזה כלי מדהים, שניתן בעצם לפרסם, לשווק. אם בעבר עבדנו עם השיווק הקונבנציונלי, שהוא עיתונות, רדיו, טלוויזיה, שלטי חוצות וכדומה, אנחנו יודעים טוב מאוד שהעלויות בשימוש במדיה הזו היא מאוד מאוד גבוהה. עדיין משתמשים, כי זה השיווק המסורתי, והיום יש לנו כלים נפלאים, חינמיים, נגישים. אנחנו היום יכולים דרך הסלולר לפרסם פוסטים, להעלות תמונות, לצלם ולהעלות את זה במיידית. היום עם כל ההתפתחות של הווב 2, האינטרנט, מהפכת האינטרנט, זה הופך אותנו לשותפים לתהליכים שקורים אונליין. אם יש איזו כתבה מעניינת, אז אנשים מיד מגיבים, יש שרשור של תגובות, ובעצם כולנו הופכים להיות בתוך המדיה. עסקים קטנים יכולים לנצל את התכנים או את הכלים האלה בצורה מדהימה. כעסק קטן הוא יכול להיראות ברשתות החברתיות ובכלל באינטרנט כגוף גדול, כגוף מצליח, כגוף שיכול לשווק ולדלבר. יש אלפי רשתות חברתיות וצריך לדעת להתמקד, צריך באמת לחשוב ולראות עם מה אנחנו עובדים. יש לנו את הלינקדאין, שזו רשת מאוד עסקית, גלובלית, והיא מאוד מתאימה גם ללקוחות קטנים וגם לעסקים קטנים, ואנחנו יכולים להגיע עד המנכ"ל באימייל אחד. אנחנו יכולים לחסוך את כל הקשיים ואת כל החסימות שיש בתהליך רגיל. פייסבוק זה רשת הגדולה ביותר בעולם, היא חברתית, והיא מונה היום כמיליארד משתמשים בעולם, ורק בישראל יש 4 מיליון, ש2 מיליון פעילים ביום יום. זה מסה לא מבוטלת. עכשיו, בתוך הרשתות החברתיות יש אפשרות למזג רשתות נוספות, כמו היוטיוב. יוטיוב זה רשת שהיא שלישית בגודלה, שגוגל רכשה אותה, ובעצם נותנת פן נוסף של וידאו, של צליל, של תחושות. יש את הרשת שהצליחה מאוד יפה בחו"ל ופחות בארץ, זה טוויטר, שמסתפקים בעצם ב140 תווים, וצריך לדעת לכתוב בצורה יצירתית, להעביר את המסר בצורה מאוד עניינית. הפוליטיקאים יכולים להשתמש בזה, בחו"ל שוק ההון משתמש בזה, משום מה בארץ זה לא תפס, זה רק 5%. יש לנו רשת נוספת, הווייז, שזו רשת נהגים, שבעצם מאוד מתאימה לפי מיקום. עסקים יכולים לשווק דרך הוצאת פרסומות אונליין, לפי מיקום.
רשת הפייסבוק ורשת הלינקדאין ורשת היוטיוב, כולם, המכנה המשותף שיש חברים ויש קשרים, יש כלים נוספים בתוך הרשתות. למשל בלינקדאין יש את הנושא של הקבוצות, קבוצות התמחות, שמאוד חשוב להצטרף אליה וחשוב לשווק שם. יש שם גם מקום לשיווק, מקום ייעודי לשיווק, יש מקום לדיון שנקרא דיסקשן, אנחנו יכולים להעלות מאמרים, אנחנו יכולים לפתוח דיון ואנחנו רואים את התגובות. ברגע שאנחנו מגיבים, ברגע שאנחנו פעילים, אנחנו הופכים להיות מובילי דעה, אנחנו הופכים להיות סוג של מומחים. אם יש לנו דברים עם טעם טוב, אז אנחנו מתבלטים יפה מאוד ברשת, מקבלים לייקים גם בתוך הלינקדאין, ויש גם כלי שנקרא בתוך הלינקדאין דף חברה, שזו פלטפורמה מדהימה שאנחנו יכולים פה להעלות מצגות של החברה, להעלות תכנים של החברה, וזה יכול להיות גם חברה של בן אדם אחד. הפייסבוק, כמו שאמרתי קודם, זה רשת חברתית. הדרך עבודה עם הרשת החברתית הזו היא יותר לשתף חוויות, יותר להראות את החברתיות. והיא פלטפורמה גם מצוינת לעסקים, כי אנחנו שם יכולים גם להראות את כל החוויות של העובדים בארגון, או את כל הסרטונים, ולהוציא קופונים של הנחות ושוברים, ולעשות שיתוף, ולהכניס את המיקום שלנו, וכן הלאה. הרשתות כולן הן בעצם משותפות וזורמות יחד. אוקיי, תודה רבה. אנחנו עכשיו נשמע אחרי ששמענו את כל הפלטפורמות למיניהן, נשמע את עורך דין שי ארז, שיזהיר אותנו בפני כמה סכנות. צהריים טובים לכולם, שמח לראות כאן פורום כך רחב של אנשי עסקים וחברים. רבותיי, בעיניי האינטרנט דומה במידה רבה למערב הפרוע. מצד אחד יש הזדמנות נהדרת לכרות זהב ולהתעשר בן לילה ולשנות לחלוטין את כל המצב הכלכלי שלך. אבל מצד שני, זה ארץ פרועה, טריטוריה עדיין בתולית. יש שם אינדיאנים, יש שם בוקרים, יורים לך מעל הראש, ויש את אלה שרוצים לגנוב את הזהב שלך. בין אם קרית אותו ובין אם אתה עוד רק בדרך להוביל אותו לבנק. והסיכונים בכל הנושא הזה של אינטרנט, בניית אתרים, ניהול אתרים, יותר רבים מאשר אנשים מודעים ומשערים. אחד הסיכונים עולה ונובע מהנושא הזה של באמת דיוור, שליחה דואר כמותי לכמות אנשים, אמצעים מאוד יעיל, מאוד זול, כדי להגיע בבת אחת בעסק קטן לחשיפה נהדרת. רק לצערנו, נכון להיום מ-2008, ישנו תיקון לחוק התקשורת, תיקון לחוק הספאם, שבא ומדבר על תנאים והגבלות די נכבדות בנושא הזה של הפצת דואר. וכמו שאתם מפעילים אתר ופועלים לשווק אותו ופועלים שיגיע לכמה שיותר לקוחות שבאמת צריכים את מה שאתם משדרים, את מה שאתם למעשה משווקים, יכול להיות, ואורבים לכם בפינה, אנשים שמתפרנסים בצורה כזאת או אחרת מתביעות. תביעות על דברי דואר שקיבלו מכם. אנשים שבוחרים במודע לא להסיר את עצמם מרשימות תפוסה, לקבל עוד דואר ועוד דואר ועוד דואר, פתאום תקבלים תביעה על 20,000, 30,000, 50,000 שקל, כאשר אתם שואלים את עצמכם, אם הוא לא רוצה את הדואר הזה, למה לא יסיר את עצמו אחרי הפנייה הראשונה, השנייה, החמישית? וזה לא נעשה כי אנשים רואים בכך איזשהו סוג של פרנסה מוזרה ככל שלא תהיה. בשנים האחרונות, מאז 2008, נוצרה מגמה כזאת של תובעים, וחלקם תבעו ממש סדרות של עשרות תביעות. בשנה האחרונה אנחנו רואים מגמה של שינוי בגישתם של בתי המשפט, שהתחילו להתייחס לתובעים הסדרתיים האלה בצורה הרבה יותר, נקרא לזה כך, מתאימה, ולמנוע מהם להתעשר על חשבונם של עסקים תמימים שמנסים בסך הכל לשווק את עצמם. שופט מחוזי בשם גרוסקוף לקח 17 תביעות ספאם שהוגשו כשהן כמעט זהות, פסק 50,000 שקל לעורכי הדין הנכבדים שהגישו את אותם היקף תביעות, וזרק אותם מכל המדרגות ואמר דבר פשוט: מי שקופץ על כל דבר דואר שנשלח אליו כמוצא שלל רב, אין לו תום לב, אין לו את היושר לקבל סעד מבית המשפט, כי הוא לא עשה את הדבר המינימלי שצריך, להקטין את הנזק כלפיו ולהקטין את הסיכון. העניין הוא שזו פסיקה אחת, ישנן מספר פסיקות דומות, אבל
קיים וקיימים עדיין שופטים שמתייחסים לנושא הזה של דואר כמותי, שיטת שיווק לגיטימית לפחות בעיניי, ולדעתי גם בעיני רבים אחרים, כאיזשהו מטרד, ולכן פוסקים לאותם תובעים סכומים נכבדים. וזו סכנה אחת. סכנה שנייה נמצאת בנושא הזה של דיבה. כל מילה ודבר שאתם כותבים באינטרנט מגיע מהר מאוד לפרסום של עשרות, מאות ולפעמים גם אלפים של אנשים אחרים. התוצאה המיידית מכך שכל אמירה שאולי בין שני אנשים פרטיים הייתה מתפרשת כאמירה חברית מצחיקה ובכך נגמר היה העניין, פתאום הופכת לאישיו, לנושא, לבעיה. כשאני קורא לחבר שלי בחיוך קוף מכוער, סליחה על הביטוי, וזו בדיחה פרטית ביני לבינו, זו בדיחה שהוא ואני מבינים, אבל שאר האנשים שמתקשרים ואומרים לו, תקשיב, הוא מקלל אותך, הוא קורא לך קוף מכוער ואתה לא. יוצרים מצב שפתאום, לא בגללי ולא בגללנו, בגלל התמונה הכוללת, פתאום אנשים תובעים תביעות דיבה. עכשיו, אנחנו מנהלים אתר, באתר הזה הרבה פעמים יש פורום, באתר הזה יש הרבה פעמים טוקבקים, התייחסות לכתבות, לפניות. אני כמנהל אתר, אני אחראי למה שכתב אדם אחד לאדם אחר, קיצוני ככל שלא יהיה. מתי אני אחראי? מתי אני לא? יש בעייתיות. בדרך כלל ההגדרה היא שאם האתר איננו אתר מנוהל, אלא אתר שבו הגולשים פועלים לבדם, ומעלים את הטוקבקים, את ההתייחסויות לפורום בעצמם, למנהל האתר אין חובה לבדוק כל רגע ורגע את הפוסטים, את מה שהוא עלה, אבל בוודאי כשיש פוסט שהובא לידיעתו, שנאמר בו דבר שעלול להיות בו דיבה, חובתו לגשת לשם, ואם צריך גם להוריד את הפוסט הזה ולמנוע את המשך הדיבה. מצד שני, גופים גדולים כמו ידיעות אחרונות, מעריב, גופים שמנהלים פורומים וטוקבקים באופן קבוע ושיטתי, וברור שהם עוקבים אחרי הנעשה בהם, מחויבים על הוצאת דיבה, כאשר איזשהו גולש פשוט משתלח בגולש אחר, ובאינטרנט, בשל אנונימיות שכביכול אנשים מרגישים שיש, אנשים אומרים דברים איומים ונוראים אחד על השני. היו גם בישראל וגם בחו"ל מקרים שבעקבות התעללויות של בני נוער אחד בשני, בני כיתה שהשמיצו ופגעו בבת כיתתם, אמירות מאוד קשות של ילדים על ילד אחר, ממש ילדים לקחו את זה כל כך קשה עד שאף ניסו להתאבד, ולצערי היו אף מקרים שהצליחו. והאמירות שברשת, ונראות לאנשים לפעמים בדיחה וסתמיות, מקבלות ממד אחר לגמרי, כי רואים אותם בבת אחת, המון אנשים. שימו לב, בפייסבוק, כשאתם כותבים משהו על הקיר, לא רואים אותו רק אתם. רואה את זה גם בחברים שלכם, ובדרך כלל גם החברים של החברים שלכם. ובבת אחת, אותו פוסט תמים שהיה בדיחה, הופך להיות בתפוצה של מאות ואלפי אנשים, והוא פוגע אחרת לגמרי באנשים אחרים. שי, תודה. עוד נקודה אחת שאני רק רציתי להעיר, והיא חשובה מאוד, ולמעשה הראה ממש לפני חודש וחצי. נחקק חוק חדש שעוסק בנושא של נגישות, ואחד מהגדרות החוק שחל ב-25 לאוקטובר, שלכל אתרי האינטרנט הקיימים יש 3 שנים להפוך את עצמם לנגישים. זה מדבר על האתרים שהיו קיימים במועד כניסת החוק לתוקף, ב-25 לעשירי. אבל כל אתר חדש שעלה, וכל עמוד חדש שהתווסף לאתר קיים, אמורים לפי החוק לעבור תהליך מיוחד של עיצוב ובנייה, כך שיהיו נגישים לאנשים בעלי מוגבלויות. לעסק גדול כמו חברת החשמל, כמו רשות המיסים, זה לא משמעותי. זה לא משנה דבר כמעט, כי זה עלות הניהול ביזנס. אין שום בעיה. לעסק קטן או בינוני, זה דורש הפעלתם של מומחים מיוחדים, הפעלתם של אנשי מקצוע לא סטנדרטיים וייחודיים שיש מעטים מהם בארץ. זה מייקר מאוד את העלויות. ואיפה פה הבעיה? איפה פה הקאץ'? מדוע בכלל זה רלוונטי? הרי יש הרבה חוקים בספר החוקים, חלקם אנחנו ממלאים וחלקם ממש לא כל כך. אז רבותיי, החוק קבע קנס אזרחי של 50,000 שקל, ללא הוכחת היקף הנזק. דהיינו, גולש שחדר לאתר החדש, שנפתח אחרי 25 לאוקטובר 2013, ורואה שהאתר אינו מותאם לנגישות, ומסיבה כזאת או אחרת, כולל כלכלית, מחליט שזה מעניין אותו, יכול להגיש תביעה על 50,000 שקל. ותהיה בעיה להתגונן לפני תביעה כזאת. תודה רבה לכולכם, ותיזהרו שם. שמענו בהחלט דברים מרתקים, חבל שככה מקצרים אותנו כאן בזמן, כי היריעה בנושא הזה היא רחבה מאין כמוה, אבל הספקתם קצת לקבל טיפים ולהעמיק ולהתעניין יותר בתחומים האלה.
תודה רבה.